יקרים, אחד מגדולי פוסקי ההלכה בדור הקודם ביהדות ארצות הברית היה רבי משה פיינשטיין. אחד האירועים הגדולים שבו הוא השתתף, הגישו לשולחן קפה, הגישו כוסות קפה וחלב שהרבנים יוכלו למזוג לעצמם. עמדו על השולחן בקבוקים מחברות שונות. לקח רבי משה את הבקבוק הראשון, הניח חזרה על השולחן ונטל בקבוק מחברה אחרת ומזג לכוס. בשנייה אחת החל החרושת שמועות באולם. מי יודע, אולי הכשרות שם לא טובה, אולי המחלבה לא מספיק מפוקחת. מי יודע למה רבי משה הניח את בקבוק החלב הראשון ולקח דווקא מהחברה המתחרה. כשרבי משה שם לב לדבר, הוא מיד אמר לכולם, פשוט הבקבוק היה ריק, ולכן לקחתי מהחברה השנייה. וכל זה כדי שלא יראו התלמידים ויקבעו הלכה לדורות. בעמוד היומי אנחנו נראה היום גם כן שני תנאים שאחד מהם עשה מעשה, והשני הוא אמר לו, תיזהר, שהם יראו התלמידים ויקבעו הלכה לדורות. לא תמיד התלמידים יודעים מה היה מונח כאן מתחת. צריך משנה זהירות, בפרט תלמידי חכמים ורבני קהילות, צריכים לנקוט משנה זהירות במעשיהם, למען לא יראו התלמידים דבר שאינו נכון ויקבעו הלכה לדורות. אנחנו מתחילים בדף י' עמוד ב' במשנה. המשנה אומרת כך, בעצם אנחנו מדברים כבר על קריאת שמה של שחרית, ועכשיו אנחנו נדבר על קריאת שמה בכללי. בקריאת שמה אנחנו יודעים כבר מתי זמנה של קריאת שמה, ובשוכבך ובקומך, בזמן שכיבה ובזמן קימה. כעת אנחנו נראה שבית שמאי ובית הלל נחלקים, האם המילים בשוכבך ובקומך מגיעים רק להשמיע לנו מתי זמנה של קריאת שמה, או שהם באים גם לומר לנו מה התנוחה שאתה צריך להיות בעת קריאת שמה. בית שמאי אמרו לנו בשוכבך פירושו שאתה צריך להיות מוטה, כאילו אתה שוכב וכך לקרות קריאת שמה של ערבית. ובקומך מגיע לומר לך שכשאתה קורא קריאת שמה של בוקר, תהיה בתנוחת קימה בעמידה. אומרת המשנה, בית שמאי אומרים בערב כל אדם יתה ויקרא, ובבוקר יעמוד שנאמר הוא בשוכבך ובקומך. ובית הלל אומרים כל אדם קורא כדרכו, שנאמר ובלכתך בדרך. ובלכתך בדרך מגיע לומר אפילו בעת הליכה בדרך, בטח עומד, בטח יושב, מוטה, זקוף, איך שאתה רוצה תקרא קריאת שמה. ממשיכים בית הלל ואומרים, אם כן למה נאמר ובשוכבך ובקומך? פשוט מאוד, לסמל, לומר לנו מתי הזמן שקורים, בשעה שבני אדם שוכבים ובשעה שבני אדם עומדים. מספרת הגמרא מעשה המשנה, אמר רבי טרפון, אני הייתי בא בדרך, הלכתי בדרך והתעתי לקרות כדברי בית שמאי, והתעכבתי בדרך, הדרכים הם בחזקת סכנה, יש ליסטים, יש חיות רעות, וסיכנתי בעצמי מפני הליסטים, כיוון שלא המשכתי לומר קריאת שמה בדרך, והתעכבתי כדי להטות על הצד בשביל לקרוא כדברי בית שמאי. אמרו לו חבריו, כדאי היית לחוב בעצמך שעברת על דברי בית הלל. כיוון שהלכה היא כבית הלל, ואתה עברת וסיכנת עצמך כדברי בית שמאי, כדאי היית לחוב בעצמך. אומרת הגמרא, בשלמה, נוח לי, שלום, אני חי עם זה בשלום, עם בית הלל, כמפרשי טעמיו, וטעם עדי בית שמאי. זאת אומרת, הם יוצאים מצוינים, הם אומרים, אנחנו, הטעם שלנו זה ובלכתך בדרך. ומה שבית שמאי אומרים בשוכבך ובקומך, גם עם זה הם מתמודדים. הם אומרים, זה פשוט בא להגיד לך מתי קוראים קריאת שמה, בזמן שכיבה ובזמן קימה. אלא בית שמאי, מה הייתה מה לא אמרו כבית הלל? בית הלל אומרים, דבר דבור על אופניו, הכל ערוך ומצוין. למה בית שמאי נחלקים עליהם? אומרת הגמרא, אמרי לך בית שמאי, לא, ממש לא. אם הפסוק רוצה לומר לי מתי קוראים קריאת שמה, אם כן, נהי מקרא שיאמר הפסוק בבוקר ובערב, מהי בשוכבך ובקומך? אתה רוצה להגיד לי מתי זמן קריאה? תגיד כמו בן אדם, בבוקר ובערב. שאתה אומר בשוכבך ובקומך, משמע שאתה גם רוצה לומר לי באיזו תנוחה אני אמור לקרוא. מהי בשוכבך ובקומך? בשעת שכיבה, שכיבה ממש, צריך להיות בתנוחה של שכיבה, ובשעת קימה, קימה ממש. יפה מאוד, זה דעתם של בית שמאי. שואלת הגמרא, איך התמודדו בית שמאי עם המילים ובלכתך בדרך, שבית הלל לומדים מכך שאפשר לקרוא קריאת שמה בכל מצב שהוא. ובית שמאי, אי ובלכתך בדרך, מהי עביד להו? אומרת הגמרא, ומבעילהו, הם צריכים את הפסוק הזה לכדתניה, כפי ששנינו. בשבתך בביתך הם לומדים פרט לעוסק במצווה. ובלכתך בדרך, פרט לחתן. אדם שמתחתן, רשי מדגיש, נכון שהוא עוסק במצווה, אבל הוא לא כרגע בפועל עסוק במצווה, הוא במהלך שמחת החתונה. בכל אופן, הם לומדים מובלכתך בדרך, ובשבתך בביתך ובלכתך בדרך, גם פרט לעוסק במצווה, וגם פרט לחתן. מכאן אמרו, הכונס את הבתולה פטור ואת האלמנה חייב. כבר הגמרא תיכנס לעומק העניין, למה באמת כונס את הבתולה פטור ולמה את האלמנה חייב,
וכרגע הגמרא שואלת, מאיפה אתה רואה מהובלכתך בדרך ובשבתך ובביתך, פרט לא עוסק במצווה. מהי משמע? אמר רב פאפה, כי דרך, שאתה אומר לי הובלכתך בדרך, משמע כמו דרך שאדם הולך בדרכים בשביל סחורה, בשביל עסקים, אז הוא צריך לקרוא קריאת שמע. אבל ברגע שהוא עוסק במצווה, הוא פטור. כי דרך, מה דרך רשות? אף כל רשות. שואלת הגמרא מניין? יכול להיות שהדרך שהתורה מתכוונת, זה אפילו בדרך שהוא עסוק במצווה, הוא הולך לדבר מצווה, ובכל אופן אומרת התורה, תקרא קריאת שמע. שואלת הגמרא, מי לא עסקינא דקאזי לדבר מצווה, ואפילו אחי אמר רחמנא לקרי? אולי אפילו בכזה זמן שהוא הולך בדבר מצווה, התורה מתכוונת שיקרא קריאת שמע. עונה הגמרא, אם כן לכתוב רחמנא בשבט ובלכת. כתוב בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך. מהי בשבתך ובלכתך? זה מגיע להדגיש ולומר לנו, בשבת דידך ובלכת דידך, הוא דמחייבת. הדמצווה פתירת. רק כשאתה הולך בדרכים שהם בשבילך, אז אתה חייב בקריאת שמע. אבל ברגע שזה לדבר מצווה, אתה פטור. שואלת הגמרא, יחי, אפילו כונסת את האלמנה נמי. אם כך שבאמת אתה אומר לי שתמיד בדבר מצווה פטורים, אז מדוע אתה מחלק בין כונסת האלמנה לכונסת הבתולה? שניהם זה מצווה. אומרת הגמרא, פשוט מאוד. אי תריד ואי לא תריד. אדם שמתחתן בפעם הראשונה בחייו אומר רש"י הוא תרוד במחשבת בעילה. הוא בלחץ, הוא חושב על כך, אבל פעם השנייה שהוא כונס את האלמנה והוא כבר בנישואין שניים שלו, הוא כבר פחות חושש, הוא פחות תרוד. שואלת הגמרא, זה המדד, התרדה? אם כך, אדם שתרוד סתם ככה בעסקיו האישיים, יחי, שואלת הגמרא, אם משום תרדה, אפילו טבעה ספינתו בים נמי. גם אדם שסתם ככה, הוא הפסיד עכשיו בעסקים וספינתו, ספינת הסוחר שלו טבעה בים, גם נאמר שהוא פטור? וכי תימא אחי נמי, ואם תרצה לומר לי שאכן כן, מי שטעות תרדה של, סתם תרדה של עסקי סחורה הוא פטור, מה פתאום? למה אמר רבי אבא בר זבדה אמר רב? מדוע? הרי ראינו בשם רבי אבא בר זבדה בשם רב, אבל חייב בכל המצוות האמורות בתורה, חוץ מן התפילין שהרי נאמר בהן פאר. תפילין זו מצווה היחידה שאבל פטור, אבל בשאר כל מצוות הוא חייב. יש לנו טעות כאבל? בכל אופן אומרת לנו התורה, אומרת לנו הגמרא, הוא חייב בקריאת שמע, אז ברור שמי שטבעה ספינתו בים, גם הוא חייב בקריאת שמע. ומדוע? שנאמר, אומרת הגמרא, פארך חבוש עליך, אתה רואה שהתפילין קרועים פאר, ולכן הוא פטור. הקדוש ברוך הוא מצווה את יחזקאל שהוא באבלו לא יתנהג כמנהג האבלים והוא כן יניח תפילין. אבל משמע ששאר האבלים פטורים מתפילין וזו המצווה היחידה שהם פטורים. מדוע הם הרי טרודים? אלא מחלקת הגמרא ואומרת צודק. אתם תריד תרדה דמצווה. אחת תריד תרדה דרשות. מתי אנחנו פותרים באמת אדם מקריאת שמע בתרדה? דווקא כשהוא טרוד במחשבת מצווה, שזה חתונה. אבל אדם שטרוד סתם תרדה דרשות, שזה טבעה ספינתו בים, הוא באמת חייב. יפה. אם ככה סיכמנו. בית שמאי בעצם ניסו לומר לנו שמהמילים בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, הם לומדים בעצם את העניין שהעוסק במצווה, פטור מקריאת שמע. אבל כרגע אנחנו רואים בגמרא שאנחנו לומדים את זה מבשבתך ובלכתך. זאת אומרת שבדווקא בשבת ובלכת דידך, אז אתה חייב. אבל של מצווה אתה פטור. אם כן חוזרת הגמרא ושואלת, אז מה הם עושים עם המילה בדרך? מילא בית הלל למדו מכך שאפשר לקרוא קריאת שמע בכל תנוחה אופציונלית. אבל מה בית שמאי עושים עם זה? ובית שמאי הוא מבא אליו המילה דרך פרט לשלוחי מצווה. הם רוצים לומר לך, אפילו אדם שעדיין לא עסוק במצווה, אלא הוא בדרך לעשות מצווה, כבר פטור מקריאת שמע. ובתילל אמרי, בתילל אומרים לך, נכון, אנחנו גם מודים שמהמילה דרך לומדים שכבר בדרך לדבר מצווה אתה פטור, אבל ממילא שמע מנדה אפילו בדרך, נמי קרי. זאת אומרת, מהמילה דרך, באוטומט, אנחנו לומדים גם כן שאפשר לקרוא קריאת שמע, אפילו בהליכה. תנו רבנן, בתילל אומרים, עומדין וקורין, יושבין וקורין, ומתין וקורין, הולכים בדרך וקורין, עושים במלאכתן וקורין. בכל תנוחה שאתה רוצה לקרוא קריאת שמע, אתה יכול. ומספר את הגמרא, מעשה ברבי ישמעאל ורבי אלעזר בן עזריה, שהיו מסובין במקום אחד. והיה רבי ישמעאל מוטה, הוא ישב ואיתה על צידו, כדרכם פעם הם היו יושבים בצורת שכיבה. ורבי אלעזר בן עזריה היה זקוף. כיוון שהגיע זמן קריאת שמע, איתה רבי אלעזר, בעצם עשה כדברי בית שמאי, זה היה קריאת שמע של לילה, וזקף רבי ישמעאל, רבי ישמעאל הזדקף, ורק אז קרא קריאת שמע. אמר לו רבי אלעזר בן עזריה לרבי ישמעאל, ישמעאל אחי, אמשול לך משל למה הדבר דומה? שאתה היית מוטה וכשהגיע זמן קריאת שמע זקפת, ואילו אני הייתי זקוף וכשהגיע זמן קריאת שמע התתי. אומר לו, אתה יודע למה הדבר דומה? משל לאחד שאומרים לו, זקנך מגודל, אנשים מחמיאים לו, אומרים לו, איזה זקן יפה, יש לך זקן אבות, קלוע היטב.
אמר להם, יהיה כנגד המשחיתים. הוא יפה? אני אשחית אותו, אני אגזוז את זקני. למה? בשביל מה? אמרו לך שזה יפה. אומר לו, אף כך אתה, כל זמן שאני זקוף, אתה מוטה. עכשיו כשאני התאתי, אני הגעתי להגיד, יפה, הוא מתה כדברי בית שמי, אני גם מתה. אז אתה זקפת? אמר לו, אני עשיתי כדברי בית הלל, ואתה עשית כדברי בית שמי, ולכן איתי הצדק, ולכן זקפתי כשהגיע הזמן קריאת שמה, כדי לומר שהלכה כבית הלל. ויותר מזה, ולא עוד אלא שמה היו התלמידים ויקבעו הלכה לדורות. זאת אומרת, לכן, על אף שהייתי מוטה, ולפי בית הלל מותר לקרוא קריאת שמה מוטה, זקפתי כדי שלא אמרו התלמידים, אנחנו ראינו את רבינו קורא קריאת שמה מוטה, ואם כן הלכה כבית שמי. אומרת הגמרא, מי ולא עוד, וכי תימה, ואם תרצה לומר לי, בית הלל נמי אית לעומתין, ולכן יכלתי להישאר מוטה, אני מילה דמטה ואתה מעיקרה, מי שמוטה מעיקרה יכול להישאר מוטה. אבל אחר כיוון דעדש תאבית זקוף, אומר רבי ישמעאל רבי אלעזר, אתה היית זקוף, מדוע התת? ואשת מוטה? אז אמרי, אומרו התלמידים שמה מינה כבית שמה הסביר אלו, ועל כן חששתי שמהירו התלמידים ויקבעו הלכה לדורות, ומיד הזדקפתי כדי להורות שהלכה כדברי בית הלל. תני רבי חזקל, הגמרא עכשיו מביאה מה הדין אדם שעושה כדברי בית שמי. שלוש דעות יש לנו. תני רבי חזקל עשה כדברי בית שמי, עשה. כדברי בית הלל עשה. זאת אומרת, גם בית הלל הרי מודים שאדם שקרא מוטה בלילה וזקוף ביום, יצא, הם רק אומרים שאפשר גם לא ככה. ולכן עשה כדברי בית הלל עשה, כדברי בית שמי עשה. רבי יוסף אמר עשה כדברי בית שמי, לא עשה ולא כלום. חכמים כנסו שאדם שמחמיר על עצמו ועושה כדברי בית שמי, לא יצא ידי חובתו. מסבירים המפרשים, כיוון שאדם שיחמיר על עצמו, אנשים יכולים לראות אותו ולחשוב שההלכה כדברי בית שמי, וכשהם יגיעו למצב מסוים שהם לא יכולים כרגע להטות בלילה, או שהם לא יכולים להזדקף בבוקר, הם יוותרו על קריאת שמה, ולכן חכמים כנסו אותו. הוא מביא ראיה לדבריו שלא עשה ולא כלום. דתנן, יש מחלוקת אחרת במסכת סוכה. שם נחלקים האם אדם שיושב בסוכה, ראשו ורובו הכל בסדר, אבל שולחנו בתוך הבית. האם גוזרים שהוא יימשך אחר שולחנו, או לא גוזרים שיימשך אחר שולחנו, ואם כן הישיבה בסוכה שלו היא מצוינת. דתנן, מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, בית שמאי פוסלין, בית שמאי אומרים אסור לשבת ככה בסוכה, ובית הלל מכשירין אומרים כל עוד והוא בסוכה, זה מצוין, לא אכפת לי ששולחנו בתוך הבית. אמרו להם בית הלל לבית שמאי, מעשה שהלכו זקני בית שמאי וזקני בית הלל לבקר את רבי יוחנן בן החורנית, מצאו שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, ולא אמרו לו כלום. אתה רואה מכאן שגם בית שמאי הודו שזה מצוין, כך ניסו להוכיח בית הלל לבית שמאי. אמרו להם, ענו בית שמאי, משם ראיה? אף הם אמרו לו, זקני בית שמאי, אמרו לו רבי יוחנן בן החורנית, אם כן היית נוהג לו, קיימת מצוות סוכה מימיך. הם הוכיחו אותו ואמרו לו שאסור לנהוג כך, ואם כך הוא נוהג לו, קיים מצוות סוכה מימיו. ומכאן אומר רבי יוסף, אם זקני בית שמאי סוברים שעושה כדברי בית הלל לא עשה ולא כלום, כנ"ל גם פה לגבי אם אדם עשה כדברי בית שמאי, סוברים בית הלל, לא עשה ולא כלום. אבל נחמן בר יצחק אמר עוד יותר מכך, עשה כדברי בית שמאי, חייב מיתה, כיוון שהוא נהג שלא כהלכה. דתנן, הוא מביא ראה ממשנתנו. אמר רבי טרפון, אני הייתי בא בדרך והתאתי לקרות כדברי בית שמאי, וסיכנתי בעצמי מפני הליסטים. מענו לו חבריו, אמרו לו, כדאי היית לחוב בעצמך שעברת על דברי בית הלל. מכאן אנו רואים שאדם שעובר על הלכה שנפסקה, על אף שהוא בעצם מחמיר על עצמו ועושה יותר טוב, לפעמים מיהו טוב, אדם שמוסיף על עצמו מדי הרבה, גם זה לא טוב. בהצלחה לכולנו.